משנה תורה לרמב״ם, בפרק שנקרא מסירת תורה שבעל פה. וככה הוא מצטט את דברי הרמב״ם בהקדמה ליד החזקה. הוא לא אמר שזה בהקדמה ליד החזקה, כי הוא לא ידע. הוא המציא לו איזה פרק תורה מסיני, קשקש. כל המצוות שניתנו לו למשה בסיני, בפירושה ניתנו. תורה זו תורה שבכתב, ומצווה זה פירושה. וציוונו לעשות התורה על פי המצווה. ומצווה זו היא הנקראת תורה שבעל פה. כלומר, הרמב״ם מודה שהתורה שבעל פה אינה אלא הפירוש של התורה שבכתב. התלמוד הבבלי, מסכת חגיגה, פרק י'. במסכת חגיגה אין פרק י'. כל ילד בתלמוד תורה יודע שבמסכת חגיגה יש שלושה פרקים, והדוקטור ברושי הזה לא יודע. נאמר, אגב דיני חגיגה הנזכרים כאן, מביאים רשימה של נושאים שונים בהלכה, כמו היתר נדרים. אומר, היתר נדרים פורחין באוויר. אין להם על מה שיסמכו, כלומר אין הדבר מפורש במקרא, ויש לכך רק רמז קלוש, ואינו אלא מן הדינים שנמסרו לחכמים בתורה שבעל פה. כלומר, בניגוד לדברי הרמב״ם, התלמוד מודה כי הלכות רבות, כמו היתר נדרים, אינן מפורשות בתורת משה, אלא נמסרו לכאורה ישירות לרבנים, במקביל לתורה שבכתב, והאמת אפילו בלי קשר אליה. המשנה במסכת חגיגה, בפרק א' משנה ח'. אכן כותבת את המשפט הזה, היתר נדרים פורחים באוויר ואין להם על מה שיסמוכו. זה מבהיל או לא מבהיל? חזל עצמם באים ואומרים אין להם על מה שיסמוכו. מה זאת אומרת אין להם על מה שיסמוכו? הרמב״ם במסכת נדרים בפרק י' משנה ח' כותב ככה. ועניין שאלה לחכם, מה זאת אומרת? אדם למשל נודר נדר מסוים. יש כמה אפשרויות להתיר את הנדר. אחד מהם שאלה לחכם. הוא בא והוא נשאל על נדרו. החכם בא ויכול לבוא ולהתיר לו. ועניין שאלה לחכם שאנו קוראים אותה היתר נדרים, שיתיר הנדרים הקיימים שחלו ונתחייב בהם. החכם בא יכול להתיר את הנדרים שחלו והתחייב בהם, והסתלק דינם להבא. כוונה מאותו יום והלאה, אתה לא חייב לבוא ולקיים את מה שנדרת. וזה לא יעשה אותו אלא חכם או שלושה אדיוטות. זה הדינים. כמו שאמרנו, כפי שבא בקבלה, מה זה בקבלה? במסורת התורה שבעל פה שקיבלנו, משה קיבל תורה מסיני ומסרה ליהושע, ויהושע לזקנים וזקנים לנביאים, ונביאים מסרו על אנשי כנסת הגדולה. את הפסוק לא יחל דברו, בספר במדבר, פרק למד, פסוק ג', הוא אינו מוכל, אבל אחרים מוכלים לו. זה גמרא במסכת חגיגה, בתלמוד הבבלי, דף י' עמוד א', ודבר זה, אומר הרמב״ם, אין לו ראיה בכתוב. זאת אומרת, אין לנו ויאמר השם אל משה למור, החכם או שלושה אדיוטות יכולים להתיר את הנדר. אין לו ראיה מן הכתוב. וכך אמרו הם עליהם השלום שדבר זה אין לו עיקר אלא בקבלה, כוונה בתורה שבעל פה, והוא אומרם, היתר נדרים פורחים באוויר ואין להם על מה שיסמכו. זאת אומרת, הרמב״ם מסביר לנו, יש פרט אחד בדיני נדרים. דיני נדרים כתובים בפרשת מטות, במדבר בפרק למד, שהיא כתובה בתורה. בתוך פרשת הנדרים יש פרט אחד, היתר נדרים. מה זאת אומרת היתר נדרים? שהחכם יכול לבוא ולאתר את הנדר, או שלושה אדיוטות. זה, אומרים חז"ל, אין לנו פסוק גלוי מפורש, ויאמר השם אל משה לאמור. ולכן הם אומרים ואין להם על מה שיסמכו. קודם כל, אנחנו רואים פה את ההגינות של חז"ל. חז"ל לא מנסים לבוא ולומר, כמו הטיפשים האלו שמאמינים בברית החדשה, שזה דת מטופשת לחלוטין, שאין לה שום הבנה הגיונית, שאו, אנחנו ממציאים משהו חדש. לא, חז"ל אומרים, תקשיבו, יש לנו מסורת של תורה שבעל פה, שהיא צמודה לתורה שבכתב וכל דבר. דבר שאין לו מקור מפורש בתורה, אנחנו מדגישים ואומרים לכם, ואין להם על מה שיסמכו. תראו כמה הגונים חז"ל. דבר נוסף, זה רק מראה לנו כמה שער התורה שבעל פה יש לו כל דבר ראייה. מי שיודע ללמוד את התורה, אדם שבאמת יודע ללמוד, אז הוא יודע שיש לכל דבר מקור בתורה שבכתב. התורה שבעל פה, איך היא נלמדת מתוך התורה שבכתב. אבל, האם זה סותר את דברי הרמב״ם שכותב שהמצווה היא פירוש לתורה שבכתב? לא. הרמב״ם מדבר באופן כללי ברוב ככל דיני התורה. הם שאלו, הרמב״ם אומר שמצווה זו היא נקראת התורה שבעל פה, והנה אנחנו רואים היתר נדרים פורחים באוויר ואין להם על מה שיסמוכו. אין לזה מקור בתורה. אז אמרנו שבעצם אין בזה שום קושייה, אין בזה שום שאלה. רוב ככל התורה שבעל פה באמת
עם מסבר לתורה שבכתב. היתר נדרים, אומרים חז"ל, אין לנו מקום מפורש, יש לנו כמה רמזים. ואני אגלה סוד לחבר'ה המשיחיים, הבורים האלו, שהם פשוט, כיוון שהם לא פתחו גמרא אף פעם, בהמשך של אותו דף, לא הפרק, כן? אין פרק י' במסכת חגיגה. שם באותו דף, בדף י' עמוד א' במסכת חגיגה, מביאים חכמנו זיכרונם לברכה, חמישה חכמים שכולם אומרים היתר נדרים, יש להם על מה שיסמוכו, ומביאים מקורות לזה, מתוך התורה שבכתב. הכבורים בעמי הארצות הללו לא יודעים לא תורה שבכתב, לא תורה שבעל פה, לא פותחים את התלמוד, סתם צטטים בגוגל. או, היתר נדרים פורים באוויר, ואין להם על מה שיסמוכו, אם אין להם על מה שיסמוכו, אז איך הרמב"ם כתב שתורה שבעל פה היא מסבירה את התורה שבכתב? הרי הנה, נדרים אין להם מקור בתורה שבכתב. כמה טיפשות יש בזה? תסתכלו מה כתוב בהמשך של העמוד, חמישה מקורות. יש ציטוט מהמשנה, הסבירו גם מה הכוונה, אבל חמישה מקורות של חכמים שבאים ואומרים, כן יש לזה מקור. משה לא היה מזהה חלקים גדולים מהתורה שבעל פה שהוא לכאורה קיבל בהר סיני ומסר אחר כך ליהושע. קודם כל, דווקא לגבי הנקודה הזאת של היתר נדרים, חכמנו זיכרונם לברכה במדרש רבה, פרשת כי תישא, פרשה מ"ג, סימן ד', אומרים שמשה רבנו הכיר אותה, ומביאים לזה מקורות, ושהוא ראה אותה, מקורות מתוך התורה, אבל הם לא יודעים מדרש, לא יודעים גמרא, לא יודעים כלום. מסכת מנחות כ"ט עמוד ב', בשעה שעלה משה למרום, לקבל את התורה, מצא את הקדוש ברוך הוא יושב וקושר כתרים לאותיות התורה. אמר לפניו משה, ריבונו של עולם, מי מעכב אותך? מה מונע ממך לתת את התורה כפי שהיא? אמר לו, אדם אחד יש שעתיד להיות בסוף כמה דורות, ועקיבא בן יוסף שמו, רבי עקיבא, שעתיד לדרוש על כל קוץ וקוץ מהכתרים הללו, תילי תילין של הלכות, ובשבילו אני עושה אותם. אמר לפניו, ריבונו של עולם, הראה לי את רבי עקיבא. אמר לו, חזור לאחוריך. הלך משה רבנו וישב בסוף שמונה שורות בבית המדרש של רבי עקיבא, ולא היה יודע מה הם אומרים. הוא לא הבין את המסע ומתן, תשש כוחו מחולשת הדעת, ואז, כיוון שהגיע רבי עקיבא לדבר אחד, אמרו לו תלמידיו, רבי, מניין לך דבר זה? אמר להן, הלכה למשה מסיני. שמע כך משה רבנו ונתיישבה דעתו, שגם זה חלק מהתורה שהוא עומד לקבל. חזר ובא לפני הקדוש ברוך הוא, ואמר לפניו, ריבונו של עולם, יש לך אדם כזה כמו רבי עקיבא ואתה נותן את התורה על ידי? אמר לו, שתוק ואל תערר, כך עלה במחשבה לפניי. הבנת איזה קטע? משה בעצמו לא מבין את התורה שהוא לכאורה מסר לרבנים. אנו נצמד לפשט ותבינו כמה הם לא מבינים אפילו הבנת הנקרא. הגמרא פותחת את המעשה במילים, בשעה שעלה משה למרום. מה זאת אומרת? משה רבנו מפורש בתורה, ספר שמות, פרק ל"ד, פסוק כ"ח, 40 יום ו-40 לילה לומד את התורה. לומד את התורה. כשהוא עלה, הוא עוד לא ידע את התורה. אפילו שהיה משה רבנו, אבל הוא עוד לא ידע את התורה. בשמיים הוא לומד את התורה. בזמן הזה שהוא נמצא שם בשמיים, לוקח לו זמן עד שהוא יודע את התורה. כל זמן שהוא עוד לא למד את כל התורה, זאת לא בעיה להגיד שמשה רבנו לא ידע חלק מסוים. הוא עוד לא למד אותה. הוא עכשיו באמצע התהליך, באמצע הסמסטר, באמצע הלימוד. אז בזמן הזה שהוא למד, הוא עדיין לא קיבל את כל התורה. ולכן מה הפלא? שהוא לא ידע ממרה שרבי עקיבא אמר, הוא לא הבין, כי עדיין הוא עוד לא קיבל את כל התורה כולה. ובסוף, כשהוא שמע, או, הכל זה הלכה למשה מסיני, התיישבה דעתו. ואתם יודעים גם מה אומר רש"י שמה? אומר רש"י ככה, לפי שמשמו אומר, כל מה שרבי עקיבא, כל החידושים שהוא אומר זה משמו, אף על פי שעדיין לא קיבלה. שמעתם? אומר לך רש"י, תדע לך, כאן משה רבנו נמצא במצב שהוא עדיין עוד לא קיבל את התורה, הוא עוד לא למד את הכל, ובכל אופן זה הניח את דעתו. למה? לפי הפשט הפשוט. כיוון שהוא עכשיו הולך ולומד את זה. הבנתם? אם לא הבנתם, אני אסביר לכם במשל. מגיע בן אדם שנה ראשונה לרפואה.
שנה ראשונה. הוא נכנס לבית הספר לרפואה, פתאום מגיע לשם אחד שהוא שנה שלישית ברפואה. מתחיל לדבר איתו מושגים, והוא אומר, רגע, אני לא מבין. אני עוד לא מבין. אני עוד לא למדתי את המושגים הללו. טוב, אחד מהשונאים שלו מצלם אותו בסיטואציה הזאת, שהנה, הנה, הוא אמר שהוא לא מבין. שומר את זה 7 שנים, עד שהוא גומר את כל המסלול של הרפואה. אחרי 7 שנים הוא מוציא סרטון, הנה, הרופא הזה אמר, פקולטה לרפואה, שהוא לא מבין אפילו דברי רפואה של שנה שלישית. אז איך הוא פתאום נהיה רופא? מה התשובה? כי הוא למד ב7 שנים האלו, אז עכשיו הוא כן מבין. הבנתם את השטות שהם באים ואומרים? איך משה רבנו לא הבין את דברי רבי עקיבא, הרי כל החידושים של רבי עקיבא זה ממשה רבנו, מה התשובה? כי מדובר שבשעה שעלה משה למרום, הוא עוד לא קיבל את התורה כמו שאומר רש"י. ואחרי שהוא שמע שהוא המקור לכל הדברים, זה מה שאני הולך ללמוד עכשיו, אז הכל בסדר, נחה דעתו. אז נסיים ונאמר לזוג הליצנים הללו, אנסטסיה וברושי, הצמד לוחמד, הם בקושי יודעים לקרוא מסטנדלייטס, בלי להבין מה הם קוראים. תמשיכו לעשות לעצמכם בושות, אנחנו נשתדל לפרסם אותם.